הרבה אומרים שהווידאותרפיה מזרזת תהליכים. מזרזת תהליכים לא ממקום, כי זירוז תהליכים זה לא תמיד דבר טוב, אבל בהקשר שלנו זירוז תהליכים מהכוונה הזו שאנשים נפתחים יותר בתוך המרחב הזה של הווידאותרפיה, מקבלים שיקופים הרבה יותר משמעותיים, מתקדמים בתוך התהליך הטיפולי, לזאת הכוונה, זאת אומרת, תהליך שהוא עדיין תהליך חיובי ותהליך בטוח, ולא תהליך מזורז בצורה מלאכותית, אבל עצם העובדה שאנחנו משתמשים בווידאותרפיה, אנחנו רואים שזה ללא שום ספק מקצר תהליכים.